יו, איזו שליטה. יו, איזה חיסכון. יו, איזה ליווי. יו, קלילי. עם מערכת יו קן טו להנהלת חשבונות אונליין, לא תפסיקו להגיד יו, כמה קלילי. כי יש לה כל כך הרבה יתרונות שעושים את החיים קלים והופכים את אתגר ניהול החשבונות בעסק לפשוט וידידותי. אז אם העסק שלכם מגלגל מחזור של עד מיליון שקלים לשנה, ואתם מחפשים מערכת חכמה שניתן להזין לתוכה את ההכנסות וההוצאות, ולקבל בקליק דוחות מעממים, ולהישאר בקונטרול, ורוצים להנות מגב מקצועי תומך של משרד רואי חשבון, שייתן לכם מענה והדרכה? מערכת You Can Too היא בדיוק מה שאתם צריכים. עלות המינוי רק 99 שקלים לחודש, ויש עוד המון פיצ'רים מיוחדים שממש כדאי לכם להכיר. You Can Lily, כבר אמרנו? לפרטים נוספים, הקליקו. You Can Too.